122 שנים חלפו מאז הוקם הארגון הציוני הראשון בארצות הברית, ה-ZOA. חברי ה-ZOA השתתפו בקונגרס הציוני הראשון ושמעו את הרצל קורא לזכותם של היהודים לשוב למולדתם ההיסטורית. מאז ועד היום פועל ה-ZOA ללא לאות למען עם ישראל וארץ ישראל. מאז, מדי 5 שנים, נערך הקונגרס הציוני העולמי, המשמש כאספה הכללית של העם היהודי, בו מתקבלות החלטות על מדיניות, על ערכי הציונות ועל עברת המשאבים לחיזוקה. כל כך הרבה הושג מאז תחילתה של התנועה הציונית, אך לצערנו האיום נמשך. זכותו של העם היהודי ועצם הלגיטימיות של קיומה של מדינת ישראל נמצאים כיום תחת התקפה מבפנים ומחוץ. ה-ZOA תחת הנהגתו רבת השנים של מורטון קליין עובדים יד ביד עם שותפיו הקואליציוניים. אנו מובילים את המאבק להגנה על העם היהודי, בקמפוס, ברחוב ובבתי הכנסת שלנו ובמוסדות השלטון. הקואליציה של ה-ZOA כוללת חברות מגוונות מקהילות אשכנזיות, ספרדיות, רוסיות, פרסיות וקהילות יהודיות שונות, שכולן פועלות יחד כדי להיאבק באנטישמיות ובכדי להטמיע ערכים ציוניים. האפשרות לשנות ולהשפיע תמונה בכל אחת ואחד מאיתנו. עכשיו זה הזמן להתאחד ולוודא כי הקונגרס הציוני מקבל את הכלים הנחוצים בכדי להתקדם לעבר עתיד אחר של הציונות. Please remember to vote to the Zionist Organization of America. Vote for ZOA. Remember to vote for the Zionist Organization of America. I'm calling upon you to vote for ZOA. Vote to the ZOA. Please remember to vote for ZOA to Norton Klein. Dear friends, please remember to vote ZOA. Vote for Zionist Organization of America. Vote for ZOA. ZOA, בחירות לקונגרס הציוני. בעיר האבות, קריית ארבע חברון, מהמקום שבו התחילו השורשים של עם ישראל, אני קורא לכם לסייע ולתמוך ב-ZOA. ZOA. Vote for the ZOA in the next election. Bevakasha, please help ZOA. We need ZOA to be very strong. Vote in this coming election to the ZOA. I urge you to go and support the organization and vote. Please remember to vote for the Zionist Organization of America. I urge you to vote ZOA for the Zionist Congress. Please help ZOA to fight for the issues that matters to you. I call upon you to support representatives of ZOA. Mark your calendars. On January 21st, vote ZOA for the Zionist Congress, for the sake of Israel and the Jewish people. Am Israel Chai.